הלכתי להפגנה כמו בהרבה שבתות קודמות. הגעתי אל המחסום של רחוב עזה, עומד שם שוטר ואומר שאין כניסה, וצריך ללכת מסביב. אז הלכתי ימינה ימינה והגעתי לרחוב מתודלה נדמה לי, ושם יש עוד שלושה שוטרים, אומרים אין כניסה, ולא כך ידעתי איך, לאן ללכת או לאן אני רוצה ללכת. כשיצאתי, אותם שלושה שוטרים שאלו אותי לאן אתה הולך, אמרתי אתה הולך להפגין. אמרו לי, אתה כבר פעם שנייה כאן, אתה משיג גבול. השוטר שואל אותי מי אני, ואם אני יכול להציג תעודת זהות, ואני אומר לו, אין לי תעודת זהות, אבל יש לי בתוך הטלפון הרבה מסמכים, כולל צילום תעודת זהות, אני אראה לך. לא, הוא אומר, אתה חייב לשאת עליך תעודת זהות, תסביר את זה במשטרה. אתה מעוכב. הוא המשיך הלאה, שם עליי שלושה שוטרים, שלא ידעו למה הם שומרים עליי. כי לא נראיתי עבריין הכי מועד, לא השתוללתי, היינו רחוקים מההפגנה, היינו רחוקים מהאירוע, הייתי בדרך אל, שאני מעוכב ואני מחכה, משטרה עם הניידת לא מגיעה. ביקשנו מאבא שיעביר את הטלפון לאותם שוטרים ששומרים עליו כדי שנסביר את הדבר. אבא לא נוהג לדבר או לספר לכולם שהוא אב שכול, והיה חשוב לנו שהם ידעו מול מי הם עומדים, ואנחנו דיברנו עם השוטרת. ואמרנו לה, אנחנו נדאג שהתעודה תבוא אלייך באופן פיזי. רק תשימו לב שאתם עצרתם את הבן אדם הלא נכון, אב שכול של קצין בסיירת מטכ"ל שנפל ב-7 באוקטובר. היא באמת הרגישה מובכת, היא העבירה את הטלפון לשוטר שהיה ליד, אמרנו את אותו דבר גם לו. הוא אמר לנו, אני לא מגיב לזה, תדברו עם השוטר. אז ביקשנו ממנו שיעביר את השוטר אלינו. ושם כבר הדבר נקטע והשוטר לא הסכים לדבר איתנו. חיכינו, חיכינו, חיכינו. בסוף הגיעה ניידת והגיע אותו יוסי בחר. הוא שואל את השוטרים ששמרו עליי, עשיתם עליו חיפוש? ואז כמו בסרטים, ידיים על המכונית על יד, רגליים בפיסוק, הוא פותח לי ככה את הרגליים בביתה קלה, מתחיל לעשות עליי חיפוש, כי בכל זאת עבריין צמרת, מישהו בצד לוחש לו, תעשה את זה בעדינות. ואני אומר לו, למה אתה מעכב אותי? אתה לא הזדהית ולכן אתה מעוכב, ועכשיו תיכנס לניידת. ואני אומר לו, רגע, תן לי ללכות להודיע למשפחה. לא, אתה מעוכב, אתה חייב להיכנס לניידת. ואז אני מנסה להתקשר, והוא לוקח לי את הטלפון בכוח מהיד, אבל אז כבר זה נהפך ללא מעוכב, אלא עצור. עצור כי אני הפרעתי לשוטר במילוי תפקידו, וכי אני התנגדתי למעצר. פעם אני אכנס לניידת, והניידת מאחורה זה מין תא כלא סגור עם סורגים, ואני יושב בניידת, כבר היינו בתחנת מוריה, והשוטרת הייתה לבד, אז היא מתקשרת למישהו בתחנה, שיבוא לעזור לה ללוות את העבריין. ואז הוא שואל אותה, תגידי, הוא אזוק? היא אומרת, לא, כי אין לי אזיקים. אוקיי, הגענו לתחנה. שם זה כבר היה כאילו בסדר, כי שמעתי ברקע, שהם מדברים אחד עם השני ש... רגע, למה הביאו אותו בכלל? תפסתי איזה חוקרת, לקחה אותי הצידה, שאלה אותי כמה שאלות, הבינה, אמרה, תקשיב, אתה באמת לא המקרה, בוא נשחרר אותך. בפרוטוקול אפשר לרשום שאותה חוקרת התנצלה. הם ידעו שאבא הוא אב שכול, הם ידעו שאנחנו משפחה שכולה, וזה לא הפריע להם להתנהל כמו שהם התנהלו. זה לא הפריע להם לחטוף מאבא את הטלפון. זה לא הפריע להם לעשות עליו חיפוש, כאילו הוא אחרון הפושעים. אבל הסיפור הוא לא אישי שלי. כל הסיפור הקפקאי הזה הופך מזה שאנחנו לא יכולים לעצור אותך כי אתה מבין, אז עוצרים אותך כי אתה אין לך תעודת זהות. קצין במשטרת ישראל שעוצר אזרח שהולך להפגין בעד שחרור החטופים ונגד הממשלה, ואז הממשלה שולחת את המשטרה ועוצרת אותו באמתלה שאין לו תעודת זהות, ואולי גם באמתלה שהוא לא יתגלח בבוקר. זה אותה רמת שטויות. זה שיטה של המערכת, של המשטרה. היא נוהגת ככה באופן עקבי בכל עימות עם האזרחים. ממש זרקור על קריסה פנימית שלנו, של המשטרה, של הגופים שאמורים לנהל אותנו וליצור סדר, וזה הבית שלנו. וקריסה של קירות הבית מכאיבה. היא מכאיבה בלב, היא מכאיבה בבטן. זה מחזק את האמונה שלנו בצדקת הדרך ובזה שחייבים להגיע ולהפגין תמיכה במשפחות. המשטרה נהפכה להיות זרוע ביצועית, פוליטית של המשטר, וכל תפקידה הוא להגן על השליט ולא על העם, לא על האזרחים. אני חושב שזה בעצם הסיפור האמיתי. אבא, אני חושב שאין כמוך על העמדה המורכבת של גם
להיות במרכז האירוע, וגם להצליח להגיד, זה בכלל לא קשור, לא אני מרכז האירוע, אלא מרכז האירוע הוא מדיניות המשטרה. אני מסרב להיות נושא השיחה, למרות שבמקרה הייתי שם. יש עוד כל כך הרבה מקרים כאלה, טירוף מוחלט, בלבול מוחלט של מה תפקיד המשטרה במערכת הדמוקרטית, לאיזה כיוון הדמוקרטיה הזאת הולכת. אני לא רוצה התנצלות, תשנו את המדיניות שלכם.